השם שלי הוא פאדי מטר מכפר פסוטה. אני לומד משפטים שנה ב' באוניברסיטת תל אביב, וגיל 21. פסוטה זה כפר ערבי, נוצרי. מה שחשוב לי הוא זה שלקום בבוקר וכן בשאיפה להשפיע על האנשים, להשפיע על החברה, גם על החברה שלי, שממנה אני גם באתי במיוחד. זה מה שאני כן שואף לעשות, לכן למדתי משפטים. אנחנו כן אזור, בוא נגיד, מוחלש, אם אפשר להגיד. כן לחזק את האנשים האלה ולתרום כמה שהוא יותר לחברה. אנחנו לא שייכים לא לרוב היהודי, לא לרוב הערבי המוסלמי, אבל אנחנו כן ערבים. אנחנו כן ערבים ואני כן פלסטיני, וזה מה שחשוב. ככל שהמדינה מגדירה את עצמה כיהודית דמוקרטית, אין באמת דו-קיום כאן. כי זה כן מטמיע במנטליות של כולם. כן, המדינה הזאת היא יהודית, כאילו, סך הכל היא שלהם. ואני לא מרגיש באמת שייכות לי כאן. אני לא מרגיש שייך גם אוניברסיטה, כאילו, יש כאן מין ניכור כזה שאתה תמיד תשאר את הערבי, אז לדעתי גם צריכים להשקיע בחינוך, ושתהיה באמת מדינה לכל האזרחים, שכל אזרח ירגיש שהוא כן אזרח במדינה הזאת, ושלא כמו אורח, ושעושים לו טובה שהוא לומד באוניברסיטה או בכלל.